שלום לכם חברים וחברות. אני רוצה להראות לכם היום מתכון מאוד פשוט, ובעצם זה המתכון הכי פשוט אשר קיים, מתכון של לטקס. הבה נתחיל. אז כמובן בשביל לטקס אנחנו צריכים תפוח אדמה, ואני הולך להעביר אותו דרך הפומיה. הצד של הפומיה אשר עושים בו אוכל תינוקות. זה דרך אגב המתכון השני שלי בעברית. כבר עשיתי פעם אחת סרטון בשפה הישראלית, הכנענית, ואני חושב אנשים אהבו את זה כי כתבו לי קומנטים טובים, ידידותיים. אז תודה לכם חברים, לאלה שכבר צפו בסרטוני הקודמים, בסרטוני הקודם הישראלי. אני גר בגלות, ולכן אל תשפטו אותי את הטעויות שלי בשפה העברית. ועכשיו אני לא מוסיף לכאן שום קמח, שום ביצים, שום דבר. אני מוסיף מעט מלח. אני אוהב מלח כזה גס. ואני מוסיף מעט פלפל שחור. ומערבב את זה. זה הכל. את הכף הזאת אני קניתי בישראל לפני 9 שנים. אז תזכורת, מזכרת. מערבבים היטב ככה עד שלא נראה את הנוזל, שיהיה מין דייסה כזאת. אוקיי? וזהו, התערובת מוכנה בשביל טיגון. מחממים מחבת היטב, ואני ממליץ בחום להשתמש במחבת הנון סטיק. אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית, אשר דברים לא נדבקים בה. מעט שמן. וזה היופי של המתכון שלי, כי מצד אחד אנחנו יוצאים ידי חובת אכילת לטקס בחנוכה, מצד שני אנחנו לא צורכים כל כך הרבה שמן, שזה טוב בשביל הפיגורה. אוקיי? המחבת הזאת היא מחבת קסמים. אני יכול לראות שהיא התחממה די צורכה, כאשר הדבר הזה הולך לגמרי אדום. ועכשיו בכף אני שם כף אחת על מחבת כזה. דרך אגב, זה הלטקס הזה, המתכון הזה שאני מראה לכם עתה, הוא בא באורגינל, הוא בא במקור מבלרוס, מרוסיה הלבנה. עכשיו ככה מתגנים אותו בערך לפחות איזה 3 דקות. מתי נדע שהגיע הזמן להפוך את הלטקס? כאשר הצבע של התפוחי אדמה ישתנה מעט, מבהיר לכהה יותר, ואז נדע שהלטקה מוכן להפיכה. ואני הופך את הלטקה הזה. וממתין עוד דקה או דקותיים. זהו חברותיי וחבריי, כעבור דקותיים בערך אני הופך את הלטקס ומוודא שהצד השני טוגן כהלכה,
ואפשר להגיש אותם. אני שם אותם על צלחת. ובמיוחד לכבוד חבריי הישראלים הלכתי היום וקניתי מעט זעתר טרי, ואני אשים אותו פה. בשביל את הזעתר הזה אני שם פה פשוט בשביל להגיד לכם love you miss you. בתיאבון חברים, כל טוב, ונתראה אני מקווה בסרט הבא. ביי ביי.